פתוח, מרחאות וסיר נפוח. סמך, סמך, קו צפוף, והרי לכם פרצוף. קו לקו עושים ריבוע, משולש אחד קבוע, פתח, פתח פה ופה, והאיש בתוך ביתו. אחד למאה, תרשים תוכנית של דירה חדשה. מאות אלפי אנשים מצאו קורת גג ומשכן קבע במפעלי השיכון בארץ. המשתכנים מצאו דרכם לבית משלהם באמצעות מפעלי השיכון הממשלתיים ומפעלי החיסכון לבניין. ערים חדשות קמו, שכונות חדשות צצו בפינות הארץ השונות. מעשה הדירה, מעשה מרכבה של מאות פריטים של תעשייה ענפה, תעשיית הבניין. והמתכנן שואף בעבודתו לבית ולסביבה אשר יתאמו את צורכי האדם המודרני. Thank you.